משהו קצת יותר גדול. מה זה אומר שדווקא ממשלת נתניהו מצליחה לערוך משא ומתן ולהגיע להסכם דווקא עם החמאס, שהם לא מצליחים אפילו לפגוש את אבו מאזן, דווקא עם הצד הזה לא להגיע לשום הסכמות, אבל בדברים האלה אולי נוכל לדבר עליהם קצת יותר בהמשך. ממתינים לתמונות, מקודם הייתה לנו את התמונה ההיא של אותו אוטובוס עם אסירים, בעיקר אסירות פלסטינים שעוברים לצד השני. לא ראינו יותר מדי תמונות מהסוג הזה. זה זז לאט מאוד, הנה אותו אוטובוס שוב שם. זה האוטובוס מהצד המצרי שממתין לאסירים שיבואו מהצד הפלסטיני. אני חושב שמי שנמצא כרגע בפנים מתוך החלונות זה לא אסירים, אלא ממתינים להם. האוטובוס הזה צריך לעשות את המהלך שלו, אני מבין שזה מתחיל. את אותה שיחת טלפון שאנחנו מצפים לה, בעיקר משפחת שליט מצפה לה, הוא אמור לערוך משם, מהצד המצרי, או רק אחרי שהוא עובר את הגבול? להבנתי הוא עושה את זה מבסיס צה"ל הסמוך שנמצא לא רחוק מאיתנו, וזה כמובן אחרי שהוא כבר עבר את הגבול והוא בידיים ישראליות, ואז תהיה שיחת הטלפון הראשונה. אין גם דיווחים שבאמת אין לי מושג עד כמה הם רציניים על כך שגלעד יעשה את אותה שיחה עם אותו טלפון שאיתו הוא נכתב, שחידשו לו את התקשורת לכך, אבל בגל השמועות והידיעות גם יש את הדבר הזה. מחכים לעדות האמיתית, לתמונות, כמו שראש הממשלה אמר למשפחת שליט, לתמונות של גלעד שליט. מחכים לדבר הזה. כן, איזה שהם עדכונים מהצד שלך? החמאס ככה מדווח בהבלטה עכשיו שגלעד שליט עבר לצד המצרי של מעבר רפיח בהליכה על רגליו. זה דיווח שחוזר עכשיו בדקות האחרונות אצלם הם מדגישים. בחוצות עזה מתקבצים אלפים רבים של אנשים, גם ברפיח, גם בעיר עזה וגם במה שנקרא ציר סלאח א-דין, גם בכביש הראשי של הרצועה שמחבר בין עזה לרפיח. עומדים אלפים רבים, מחכים לאסירים, מחכים לנאומים, מחכים למפגנים. צהלה גדולה, בעצם חמאס הכריז על יום שבתון, יום חג לאומי, לא צריך ללכת לעבודה, לא צריך ללכת לבתי הספר וכולי, ולכן הרצועה כולה יוצאת החוצה לקבל את האסירים, כולל שתי האסירות שהיו בוחרות שלא ללכת לעזה, אלא ללכת למצרים או ליריחו. אין לי ספק שהם רוצים פה להשאיר רושם מאוד